והלוואי ונראה עוד הישגים כאלו בשנים הקרובות. ועכשיו בואו נעבור לפאנל הבא. אז ככה, כדי להגיע להישגים צריך לייצר ביצועים ברמה הכי גבוהה, ובדיוק על הדבר הזה הפאנל הבא שלנו ידבר. אז אני רוצה להזמין לבמה את מנהלת תחום הפיזיולוגיה במכון סילבן אדמס לספורט, את דוקטור קרן קונסטנטיני, את פרשן האתלטיקה ומנהל המדעי של הוועד האולימפי מולי אפשטיין, את מי שמרגיש כאן בבית יותר מכל, שחקן וקפטן מכבי תל אביב שירן ייני, ואת סמנכ"ל פלייפורם חיים טרבלסי, וכמובן את מנחת הפאנל שכבר הייתה איתנו, אסנת פליס דואר. מוזמנים לבמה. שרן, שרן. אז ככה, הפאנל הקודם היה מצוין, ואני מאוד תחרותית, אז אנחנו חייבים להיות מעולים. אין מה לעשות. מי חסר לנו פה? כולנו פה? חיים לא פה. כן, אז באמת הפאנל הזה הולך לעסוק בהשפעה שיש לטכנולוגיה על שיפור ביצועים, ולאן עוד יכולה להביא אותנו הטכנולוגיה בעתיד. ואני אתחיל עם שרן. מה זה השם הזה? סתם, לא, לא, זה לא השאלה. שרן. לא שומעים. יופי. עלי אבא מאוד מיוחד. זה הבחור שרן, מהמילה רינה. הבחור שרן, וואו. חדשנות. אז בתור הקפטן של מכבי תל אביב, בכדורגל ושחקן נבחרת ישראל בשמונה שנים האחרונות, כפיים. איך אתה מרגיש את השינוי שעבר במסגרת האימונים? בעקבות שילוב של טכנולוגיות, מה השתנה, איך זה משפיע עליכם כשחקנים? טוב, אני כבר שחקן די זקן, אפשר להגיד, בן 35, במקצוע שלנו זה זקן, מצטער לכולם לשמוע. כשהתחלתי את הכדורגל לא היו יותר מדי טכנולוגיות, ואז פתאום נכנסו ה-GPS, הסטטיסטיקות, ופתאום המאמנים יכלו להבין כמה אנחנו רצים, אם מישהו רץ הרבה, מישהו דינמי, משנה קצבים, מי תורם יותר למשחק. אני משער שאם הם היו נכנסות קודם, הייתי אולי משחק מגיל צעיר יותר. אחרי זה הגיעה המערכת ביו-פידבק שעזרה לנו לעבוד על ריכוז וקבלת החלטות ומהירות תגובה. אני חושב שהטכנולוגיות של היום ושל העתיד הן מתמקדות יותר בכל מה שקשור למוח. איך אנחנו קוראים מהלכים, איך אנחנו רואים אותם, מה המיקומים הנכונים להיות, שכל זה מתקשר לניתוח מידע, יש כמות דאטה ענקית. וצריכים מומחים שינתחו בעצם את המידע הזה. היום אנחנו למשל יודעים איפה שחקנים צריכים להיות בשביל להפקיע יותר שערים, לבשל שערים, לעשות פעולות מפתח במשחק. כל הפעולות האלה קורות הכי מעט במשחק ומצליחות באחוזים הכי נמוכים. חברות שהצליחו לייצר כל מיני מוצרים שגרמו לנו להיות יותר טובים בדברים האלה, יהפכו את המשחק לאטרקטיבי יותר, הקהל ייהנה. השחקנים יחשבו לטובים יותר, הרוויחו חוזים גבוהים יותר, הם קרו אותם ביותר כסף, המועדונים הרוויחו מזה כסף, ואז יהיה win-win-win situation. אני חושב שגם ארסן ונגר, קראתי זה מאמר, שהוא אמר שהדבר הבא זה from the neck up בכדורגל. כי כאילו, סליחה לכל מי שקשור לגוף קצת ולפיזיולוגי, כולם פחות או יותר עושים את אותו דבר. כולם יודעים את השטנץ, יש תמיד המצאות חדשות, אבל במוח זה בעצם הדבר הבא. גם מוח יש בו פיזיולוגיה. מולי, תגן על התחום. שאלה למולי. ההבדל בין מדליית זהב לכסף יכול להיות על עשירית השנייה, כמו שיעקב תומרקין אמר לנו פה. תוכל לשתף אותנו קצת איך הוועד האולימפי משלב טכנולוגיות גם מבחינה רוחבית בין הענפים השונים, וגם אם אתה מרגיש שיש ענפים שנתרמים יותר משילוב של טכנולוגיות. טוב, ערב טוב לכולם. עשירית בהרבה פעמים זה יכול להיכנס כמה וכמה ספורטאים בתוך העשירית הזאת, בטח באתלטיקה, ששם זה על חודן של מאיות ולפעמים
לפעמים גם על פיות השנייה. אבל אנחנו בשביל אנחנו לא יכולים לחפש או למצוא את אותה מאית שנייה ולהגיד שבגלל זה לא הייתה לנו מדליה. אני חושב שזה קצת נחטא לאמת, ואנחנו צריכים לדאוג בדרך כלל שהספורטאים שלנו יהיו בעלי כשירות פיזיולוגית, כשירות מנטלית, יעברו את כל תהליכי ההכנה, ולאחר מכן בזמן הביצוע העסק כמובן פתוח, אנחנו מקווים תמיד לטוב ביותר. ואני חושב שמה שהוועד האולימפי עשה בעיקר בשנים האחרונות, מאחר שלמדנו קודם לכן שהספורט הישראלי הוא די דל במספר ספורטאים, יש לנו מעט מאוד ספורטאים, מעט מאוד ספורטאים הישגיים, ולכן אנחנו צריכים להיות נורא מדויקים. כי כולם יודעים לעבוד קשה, יודעים לעבוד הרבה, לכן אנחנו צריכים לעבוד מדויק, מדויק וחכם. ומה שעשינו בעיקר, לקחנו והפכנו את הספורט וריכזנו אותו לשיטה של נבחרות, בנינו מטריצה מדעית רפואית שתומכת עם 57 אנשי מקצוע בתחומים של רפואה, פיזיולוגיה, תזונה, עיסוי, אורתופדיה וכדומה, ופנינו לגורמים חיצוניים כמו שהזכירו קודם לכן גילי, לטכניון, למכון ויצמן, לגופי ידע אחרים, ואמרנו להם בואו אתם תהיו הרפאל, רשות פיתוח אמצעי, לא למד ללחימה אלא ספורט של הוועד האולימפי, ותלמדו אותנו או תעזרו לנו איך לפתור את הבעיות שניצבות בפני הספורטאים ובפני המאמנים. הענף שהכי נתרם מאותו שיתוף פעולה זה ענף השייט. זה ענף שיש בו גם מה שנקרא ממשק בין, יש את הביומכניקה של הספורטאי, יש את העניין של הציוד עצמו, ויש את האינטראקציה בין האדם לבין הציוד. ושם אנחנו יכולים להתרם הרבה יותר, כי מסתבר שלציוד, למרות שהוא סטנדרטי, יש הרבה מאוד מה שנקרא טולרנס בייצור. וברגע שאנחנו יודעים למפות את אותם הבדלים, ולהבין איך הציוד מתנהג, ואיך הוא מתנהג ביחס לספורטאי, אנחנו יכולים לשפר את היכולות. עוד דבר אחד, גם בתוך עולם השייט, עשינו משהו שהוא קשור במיפויים סטטיסטיים של הרוחות באתר שהיה באנושימה, פרויקט ענק שנעשה בטכניון, זאת אומרת אנחנו מחפשים כל הזמן את הדרכים, הן לא תהיינה לטובת הכלל, הן תהיינה מאוד מאוד ספציפיות עבור ספורטאי בודד, כי אם זה גולש רוח יש אחד בלבד ממדינת ישראל, ועליו אנחנו נשים את כל החוכמה, את כל הטכנולוגיה, שבזמן האמת הוא יוכל לעשות את הביצועים הטובים ביותר. תודה רבה. קרן, את השם סילבן אדמס כולנו מכירים, מי שהביא את הג'ירו דאיטליה לישראל, לפני שבועיים את החצי איירונמן לטבריה, את הוולודרום היפהפה ששינה את הסקיילייט של תל אביב. אבל אולי תתני לנו קצת רקע ומידע איך מכון סילבן אדמס לספורט באוניברסיטת תל אביב, הפרטנר שלנו, של הוועד הפרלימפי הישראלי, גוף הידע שתומך בנו, איך אתם תורמים לביצועי הספורטאים? בטח, אז קודם כל ערב טוב לכולם. בעצם במכון המטרה שלנו היא לעבוד ביחד עם הספורטאים, עם הספורטאיות, עם הצוות המקצועי שלהם, ולבנות, בעצם לזהות איפה יש פערים שגורמים לכך שהספורטאים לא מגיעים ליעדים שהם מציבים לעצמם, או לזהות איפה אולי יש מידע שחסר להם כדי לדייק את האימונים. בהמשך למה שמולי אמר מקודם, נורא חשוב להגיע, לבצע את האימונים בצורה הכי טובה שיש ולהגיע לתחרות בצורה המיטבית שיש. וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות על ידי שיח משותף עם הצוות, לבנות פרוטוקולים, כמובן על בסיס אישי, לא עוד מבדק מאמץ, לא עוד מבדק לקטט, אלא מה הספורטאי צריך, מה הצורך שלו. ולפי זה, בין אם זה מבדקים פיזיולוגיים, מבדקים ביומכניים, במעבדה, בשטח, לדוגמה היה לנו טריאטלט, שלא היה בטוח אם הוא כדאי לו לרכב על אופני הנהגה שלו, שהם יותר אווירודינמיים, או אם כדאי לו לרכב על אופני כביש, או עליהם הוא מרגיש יותר בנוח ויותר חזק. יצאנו עם הספורטאי הזה לשטח, בדקנו מה יותר נכון לו, וביחד איתו והצוות המלווה שלו, באמת הגענו למסקנה משותפת מה כדאי לו לעשות. עוד דוגמה, לאחרונה היה אצלנו דווקא כדורגלן, אנחנו יותר מזוהים בדרך כלל עם הענפים, ענפי הסיבולת. היה לנו כדורגלן שבא עם איזושהי בעיה, ביחד איתו, ביחד עם הצוות שלו, חשבנו איזה מבדק הכי נכון לעשות לו,
כדי שהוא בעצם יוכל לתפקד יותר טוב באימונים. בנוסף לזה, במכון יש בריכת זרמים עם מצלמות מעל ומתחת למים. הספורטאים האולימפיים שלנו הגיעו אליה בחודש שקדם למשחקים האולימפיים בטוקיו, שיפרו את הטכניקה, בעצם ראו את עצמם כמעט בזמן אמת, שחו, ראו את הצילומים על הקיר, עבדו עם המאמנים שלהם, כדי לדייק את הטכניקה, לעשות ממש את הפיינטיונינג הזה, שבתקווה לא יעלה בעוד עשירית או בעוד מאית שנייה. וכמובן, גולת הכותרת של המכון בתקופה האחרונה זה המלון ההיפוקסי, אבל אני אדבר עליו עוד מעט. תודה רבה רבה. שאלה לחיים. ערב טוב. אולי תספר לנו קצת באמת מה עושה פלייפורם, מה עושה החברה שלכם, מה זו הטכנולוגיה, ובאמת איך היא משפרת את המשחק. אני אגיד את זה במילה אחת, מהפכה. עכשיו, אני לא אומר את זה בקטע של להיות פה דרמטי או לעשות פרומוטינג, זה לא העניין, אלא באמת מהפכה. זיהינו שהילד הנוכחי של שנות ה-2020, בוא נקרא לזה כך, אבל לא מתאמן כמו שהוא היה מתאמן פעם. יש חוסר אדיר ביחידות אימון לילדים. מורים לספורט בבית הספר ממש לא מסוגלים לספק את אותם יחידות אימון בקצבים שהיינו רוצים, וזה למה הספורטאי נעשה יותר ויותר לייזי. רואים את זה בקבוצות, רואים את זה בילדים בתיכונים. הדבר הזה פשוט בולט לעין. משהבנו את העניין, אמרנו, טוב, כמו שהיום מנסים ללמד היסטוריה בדרך אחרת, אז בוא ננסה לאמן את הילדים בדרך אחרת. איך נעשה את זה? באמצעות הסמארטפון. לא רוצים להתנתק ממנו, הוא נמצא בכל כיס, אצל כל ילד, תתפלו, גם ילדים יחפים בעולם, יש להם סמארטפון. ובעצם פיתחנו טכנולוגיה מדהימה שיודעת לנטר נתונים של שחקני כדורגל באמצעות הסמארטפון, באמצעותו בלבד. זאת אומרת, אין לנו עזרים לבישים, אין לנו שום תוסף שהילד צריך למעט הסמארטפון, מה שאומר שאנחנו יודעים להקים אותו מהספה באמצעות קומפטישן עם החברים שלו, באמצעות תוכניות אימון מדהימות, עם מאמן כדורגל אישי שנמצא בסמארטפון ומריץ אותו, עם לידרבורד שנותן לו כל הזמן להבין איפה הוא נמצא ביחס לעצמו וביחס לאחר. אני חושב שכמו שפתחתי את הדברים, הבאנו מהפכה. אם אתם רוצים לדעת קצת על הטכנולוגיה, קומפיוטר ויז'ן, מן הסתם אנחנו מדברים פה על AI, Machine Learning, הרבה מאוד טכנולוגיות שהטמענו בסיפור הזה, וכמו שאמרתי, מהפכה של ממש בתחום האימונים, בעיקר לילדים ובני נוער. תודה. שאלה לשרן. איך אתה חושב שהטכנולוגיה תשפיע עלינו בעתיד, ובפרט אם אתה יכול לנבא או לדמיין איך תיראה ישראל ביחס למדינות אחרות בעולם? בוא נראה אם אתה אופטימי או פסימי. טוב, אז בעתיד כבר קצת דיברתי על זה. לגבי הישראלים מול העולם, אני לא יודע אם אנחנו נצליח להרוויח מהטכנולוגיה יותר. אני קצת פסימי, אבל עם רצון להיות אופטימי. זאת אומרת, אנחנו הישראלים, יש לנו נטייה לקחת סיכונים בתחומים של רפואה, כלכלה, לא יודע, תחומים, מלא תחומים, אבל בספורט אנחנו לא לוקחים סיכונים עדיין. בארצות הברית, באירופה, יש מחלקות חדשנות וטכנולוגיה שמקבלות ממועדונים תקציבים גדולים מאוד, מביאים מומחים בשביל שיבינו מהנתונים שנצברים מה המוצר שיכול לעזור, ולוקחים סיכונים, ויש להם תקציבים לקחת סיכונים. ובעצם ככה הם בוחרים כל אחד את הפרודקטים שיעזרו לשחקנים שלהם להפוך לשחקנים טובים יותר. כי ברגע שהשחקנים הופכים להיות טובים יותר, אפשר למכור אותם בהרבה כסף, הרי בסופו של דבר המועדונים היו רוצים לעשות כסף, וזה קורה ממכירת שחקנים ומהשתתפות בכל מיני מפעלים שמכניסים כסף. אז האירופאים בעצם יש להם יותר זמן עבודה, ואנחנו, הם בעצם קוצרים את הפירות לצערנו. אני מקווה שזה יכול להשתנות, ואני חושב שזה האתגר של חברות הסטארט-אפ שנמצאות פה וגם של המועדונים. אם הם ימצאו את האפשרות ליצור מתווה שיעזור גם לחברות הסטארט-אפ וגם למועדונים, זה הדבר הכי טוב. לדוגמה, אם חברות הסטארט-אפ ימכרו מוצר במחיר מתחשב יותר, נקרא לזה, וימצאו איזשהו מתווה שרק אם יש איזשהו שיפור בתנאים מסוימים, אז החוזה הזה ממשיך, ויהיה למועדונים יותר קל לקחת את הריזיקה הזאת, המועדונים בישראל, אז השחקן הישראלי ירוויח לפני השחקן באירופה, ואז חברות הסטארט-אפ בעצם ירוויחו, כי הם יבואו לחבר'ה בחוץ, שדווקא כן רוצים אותם, כבר עם מישהו שקנה, עם לקוח.
אבל אני חושב שכרגע בגלל שהם פתוחים יותר, אז חברות הסטארט-אפ ישר פונות החוצה, עושות פה כמה פיילוטים, הפיילוטים מספיקים, עוברים הלאה, כי לא מאמינים שישקיעו בהם, והאחרים לא בטוחים אם להשקיע או לא להשקיע, וזאת בעיה. אני כמובן רוצה שהישראלים ירוויחו ובגדול. אני מצטער על זה שנבחרת ישראל והשחקן הישראלי נחשבים לשחקנים שדורכים במקום. קבוצות בדרגים פחות טובים מאיתנו מתקדמות, קבוצות בדרגים והן סוגרות את הפער, קבוצות בדרגים גבוהים מאיתנו מתרחקות מאיתנו, וזה חבל. טכנולוגיה היא פה, זאת אומרת, זה העתיד. ב-2012-2013 הגיע ה-GPS למכבי תל אביב, כי צוות ספרדי שמשתמש בו כבר שנים, הכריח את הבעלים לשלם כמה עשרות אלפי יורו על המערכת. היום לכל קבוצה יש מערכת GPS, זה סטנדרט, לכולם יש כל מה שקשור לסטטיסטיקות, לכולם יש טכנולוגיות כאלה ואחרות. למה שלא נהיה ראשונים? הרי זה פה, החברות הן פה. אז צריך למצוא את הדרך המושלמת ואת המתווה בשביל שהשחקן הישראלי ירוויח. אגב, אם יפנו אליו, אם יפנו לשחקנים בעצמם ישירות, זאת גם דרך, כי השחקנים ייקחו את האימור על עצמם, הם ירצו להוציא כסף בשביל לקבל את העזרים הכי טובים, בשביל להגשים את החלום שלהם. כן, אני מסכימה בהחלט. דרך אגב, זה בדיוק מה שקולוסאום עושה. אתם תשמעו אחר כך על ההכשרות וההסמכות, ואיך אנחנו חושבים גם על היום שאחרי, ואיך משלבים ספורטאים ותעשיות הספורטק הישראליות, כדי שיהיו לא רק פרזנטורים, אלא גם באמת מקדמי טכנולוגיה ושילוב טכנולוגיה בקבוצות. נחזור למולי. אז באמת כבר מקודם נגעו בסוגיה של טכנולוגי דופינג, מה שנקרא סימום בספורט. אני מוכה לגבי המקרה של מורן, זה לא היה סימום ולא היה סימום בספורט. מורן התחרתה לפני זה באליפות אירופה וזכתה במדליית כסף עם אותה טכנולוגיה שאיתה היא התחרתה גם בטוקיו. אז כרגיל, אנטישמיות וזה הכל סתם. אז היה... to be continued על הנושא הזה, אבל אני רוצה לחזור אליך מולי לגבי הנושא הזה של טכנולוגיות ושילוב שלהם בספורט. אז אנחנו רואים שבאמת, אם ניקח לדוגמה את הסוליה של הקרבון פייבר שנכנסה לנעלי הנייקי וכולנו ישבנו מול המסכים, אני מקווה שגם אתם, כשמחסום השעתיים נשבר במרתון, ולעומת זאת אנחנו רואים את המקרה של הספידו לייזר סוט, של החליפה השלמה של ספידו, שאותה פינה פסלו ב-2010, אחרי המהפכה בשיאים ב-2008. איפה אתה חושב, או איך אתה חושב שצריכה לבוא רגולציה בנושאים האלה? איך אתה רואה בעצם, הרי הספורטאים ידחפו לשלב עוד ועוד ועוד טכנולוגיות, ובסופו של דבר הצופה, אני מניחה, רוצה לראות שהספורטאי הכי מוכשר והספורטאי הכי אינטליגנט, ולא המנוע של האופניים, זה מה שמנצח את התחרות. אז איך אתה רואה את הסוגיה הזאת? טוב, קודם כל, מנוע של אופניים זה באמת סימום טכנולוגי, כי זה לרמאות, להחביא מנוע בתוך השלדה של האופניים, זו רמאות. וזה קרה. נכון. עכשיו, טכנולוגיה בספורט, יש אבולוציה, אנחנו מתקדמים. זה חלק מהעניין. ג'סי אוהנס, שרץ על מסלול סינדר, סוג של פחם כזה, וחפר על עצמו גומות של זינוק עם כף חפירה, והמסלול התחוח והרטוב בברלין 36, ורץ עם נעליים מגושמות ובגדים מבד. זה לא התנאים שיש היום. ישנה אבולוציה, מסלולים סינתטיים, יש נעליים שמתקדמות, וזה חלק מהספורט. זה כמו שמכבי תל אביב לא תשחק היום על המגרש בלטות הישן, אין כבר היום מגרש שמה, ליד שוק בצלל, ולא ישחקו עם נעלי המגפר, אז הכל מתקדם. יש אנשים שקשה להם קצת עם הטכנולוגיות, בייחוד מה שקרה באתלטיקה עם הנעליים והמסלול, אבל האנשים שלא ילכו קדימה ולא ישנו ויפתחו את דעתם, הם נשארים מאחור ויראו קצת לא שייכים לדור הזה. הרגולציה שעשתה האתלטיקה היא למדה הרבה מאוד מהטעויות של השחייה. השחייה זה היה משהו בלתי נשלט,
אחרי 2008 הגיע 2009, אז היה רק ספידו, ב-2009 היו 30 חברות שייצרו בגדי ים, אליפות העולם ברומא ב-2009 נשברו 47 שיא העולם, היה זילות, אתלטיקה למדו, והיום החוקים הם מאוד מאוד ברורים. ברגע שנכנסו הדגמים החדשים של נייקי, ואחריהם עוד חברות נוספות של מה שנקרא נעלי הקרבון, נעלי הפחמן, דרך אגב, השיא של קיפצ'וגה מתחת שעתיים הוא לא מוכר לא רק בגלל הנעליים המיוחדות שהיום הן לא מוכרות, אלא משום שהיו שם עוד כמה דברים שלא יכולים באתלטיקה להיחשב כשיא. אבל היום עשו רגולציה מאוד ברורה, למשל לגבי הנעליים, הגבילו את העובי של הסוליות, נעלי הכביש זה עד 40 מילימטר. עוד דבר שעשו, שהנעל לא יכולה להיות אב טיפוס כמו שרץ קיפצ'וגה, זה חייב להיות נעל שמוכרת חצי שנה לפחות מראש, נמצאת באינטרנט, נמצאת בחנויות, מותר שיהיה רק לוחית קרבון אחת, ולנעלי המסלול עשו את אותו דבר, 25 מילימטר והחוקים האחרים, ובכך הם יצרו בעצם אישור קו לגבי כולם ולא פרצו את הגבולות. ומי שחושב שהיה מבול שיאים בלתי נתפס במשחקים האולימפיים בטוקיו, באתלטיקה, אז לא כך, בריו 2016. היו שלושה שיאי עולם באתלטיקה, בטוקיו 2020 היו גם כן שלושה שיאי עולם. נכון שיש שיפורים של שיאים לאומיים וכדומה, אבל אנחנו בעידן של התקדמות, עידן של טכנולוגיה, והעולם מחפש כל הזמן איך באמת להיות יותר מהיר, יותר חזק, יותר גבוה, כי הגנים של האנשים, של האנושות, של ה-human being, לא השתנו בשנים האחרונות. כנראה גם לא כל כך השתנו בשנים הבאות. מה שמשפר את ההישגים זה לא הגנים, אלא זו הטכנולוגיה. והטכנולוגיה הולכת קדימה. אני רק אגיד שהיה סקר לגבי ה-40 מילימטר עובי סוליה, בוובינר שהיה לפני איזה חודש בהולנד, ו-70%, אם אני לא טועה, אני באזור הזה, התנגדו לחוק מהמשתתפים. כלומר שבסופו של דבר, אני לא סגורה על זה שאותם 40 מילימטר יישארו פה לנצח. אז לבינתיים יש רגולציה שמיישרת קו עד הבא שיבוא עם איזושהי המצאה. לפני המשחקים האולימפיים בטוקיו, 70% מאוכלוסיית יפן התנגדו למשחקים. אחרי שהמשחקים היו כל כך מוצלחים, 70% היו כבר בעד. אנחנו קצרים בזמן, לחשו לי באוזן, אז אנחנו בכל זאת ניתן את ההזדמנות לקרן לספר לנו על המלון האפוקסי שנפתח במכון סילבן אדמס באוניברסיטת תל אביב. מה הבשורה פה? אז הבשורה היא שהמלון עומד להיפתח בחודש-חודשיים הקרובים. בעצם מלון לכל דבר, 7 חדרים. המלון הזה בעצם ינגיש את האפשרות לבצע אימוני גובה לספורטאים הישראלים ולספורטאים בינלאומיים. המטרה היא בעצם להקל על הספורטאים, לא כולם יכולים לטוס למחנות של 3-4 שבועות, זה לא תמיד פרקטי, זה עולה המון כסף. בעצם המלון הזה יאפשר לבצע מחנות גובה פה בארץ, בתל אביב. אני זוכרת שלפני שנתיים היה איזשהו פורום לגבי אימוני גובה, ולדוגמה הספורטאים, השחיינים, הנכים אמרו שנורא קשה להם לנסוע לבצע אימוני גובה כי המקומות פשוט לא מונגשים. אז אחת המטרות שלנו היא באמת שהמלון הזה יהיה פתוח לכל הספורטאים האולימפיים, הפארה-אולימפיים, בכל הרמות השונות. כמו שאמרתי, היתרון במלון בניגוד לחדרי היפוקסיה ואוהלי היפוקסיה זה שהספורטאים בעצם יכולים לצבור מספיק שעות בתנאים של חוסר חמצן. הבעיה באוהלים ובחדרים זה שספורטאים נכנסים ללילה ולא צוברים מספיק שעות, אז בעצם הם לא מקבלים את הבנפיט הזה של המחנה גובה. המלון שיש בו גם חדרים, גם סלון, גם מטבח מובזר, מאפשר לספורטאים לשהות שם בעצם כל שעות היום, רק לצאת להתאמן, שזה בעצם המודל של ה-Live High Train Low, שזה המודל גם האופטימלי לספורטאים. יוצאים, מבצעים את האימונים, חוזרים לתנאים ההיפוקסיים. היתרון הגדול זה גם הסמיכות וזה שהוא חלק ממכון סילבן אדמס לספורט. מה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם למקסם את מה שהספורטאים מרוויחים ממחנות גובה. יש המון אביוז של השיטה הזאת, ספורטאים שנוסעים בלי לעשות הכנות, בלי לדעת לאן לנסוע, כמה גבוה לנסוע, כמה זמן להישאר, ובעצם אנחנו רוצים לתת לספורטאים את כל המעטפת הזאת, בין אם זה המבדקים לפני ואחרי, ליווי מקצועי במהלך, ניטור, כל הדברים האלה בעצם
אם כבר הספורטאים עושים את המחנה גובה, איך אפשר למקסם את מה שהם מרוויחים ממנו. אז כמובן, המלון בתל אביב, ליד האוניברסיטה, קרוב לכל מתקני הספורט השונים, ואנחנו מאוד מקווים לראות גם כמובן את הפאראלימפים וגם את האולימפים וכל שאר הספורטאים. אני רק אתן אנקדוטה, הם התקשרו אליי לשאול מה קורה עם כלבי הנחיה, עם כלבי הנחיה של הספורטאים עם העיוורון, הולכים לישון גם במלון, ואז האם גם הכלב צריך תנאים? אז אמרנו, בטח. אז אפילו לכלבים של הספורטאים דואגים במכון הזה. המון המון תודה, אני מקווה שהיה לכם מעניין, לי היה מרתק. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכל חברי הפאנל, לקרן, למולי, לאיש שרן, חיים, אוסנת, תודה, תודה רבה לכם.